בשידור חי ההגרלה הגדולה. דירות חדשות, תקוות חדשות ובעיקר אכזבות חדשות. הערב בשעה 7, אני סיסי גול, מחכה לכם. תראה מה זה, צביקה, תראה מה זה. איך התקדמת? רק אתמול אתה היית כלב רחוב. פתאום אתה נהיה לי עכשיו בעל הבית. בוא נעשה לחיים, בוא. אוקיי, מה לחיים? לא בטוח שנזכה בהגרלה הזאת. הנה. קח את הכובע הזה למזל שיהיה לך בהגרלה. מה פתאום? זה הכובע שלך. תיקח, אני אומר לך, תיקח. זה היה הכובע של אבא שלי, זיכרונו לברכה. הוא היה הומלס גדול בקרקוב. זה הכובע צביקה שעשה לי מיליונים. אז איפה כל המיליונים? השקעתי במניות. של מה? של הערק. תשמע, יחזקאל, אם אנחנו זוכים, אני רוצה שתעבור איתנו לדירה. אני בטוח שאבא שלך היה רוצה שיהיה לך בית משלך. לא, אני לא בשביל בית. אני רק תחזיר אותי לספסל שלי וזהו. תן לי לעמוד בכבוד. קודם כל תחלים. הרעש הזה הורג אותי, הצפצוף הזה. מאיפה זה? הנה. זהו, סידרת. יופי, יופי. כלב טוב, צביקה, כלב טוב. בואו נשתם. אך, סירות. מה, פה גם כואב? קצת. צ'רלי לא היה מוכן לזה בכלל. כיפו שלי. מה שחשוב עכשיו, טרופי, שאנחנו נהיה יחד. נכון. אני תכננתי כבר את הכל. אני ואתה נגור במאסטר בדרום, וצביקה ובחר יהיו בחדר השני. חכי, אנחנו עוד לא יודעים עוד כמה חדרים יהיו. אתה תהיה אחראי על הניקיונות, ואני אכין לנו חמין טבעוני. אחלה, אבל למה טבעוני? כי מעכשיו אתה טבעוני. מה? הגיע הזמן שתאכל בריא. חכה שתיטעם את התמצית חרובים, אתה בכלל תעוף. טוב, אין לי פולידין, אבל יש לי גזות. את יכולה לעשות משהו ולהביא לו מים אולי? בטח. אתה בסדר? כן, מה קורה איתך, ג'פרי? מה קורה איתי? אתה נעלם לנו לכמה ימים, אתה חוזר שבור לגמרי. היא לא טובה לך. שמעת פעם על כלב טבעוני? אוף, בא לי כבר שיהיה לנו מקום משלנו, שיהיה רק שלנו. אתם מוזמנים לגור פה, חוץ ממך, טופי. שתוק, ג'פרי. אל תדאגי, טופי, יש לי תחושה טובה לגבי ההגרלה הערב, וגם אם לא נזכה, אני אדאג לנו לבית והוא יהיה מושלם. יואו, בוא נעוף מפה. יאללה. מה זה הריח הזה? מה, זה מישהו נפטר? רג'י, זה ממך? כמה זמן לא החלפת בגדים? מגיל שנה וחצי בערך? אתה לא הולך ככה להגרלה. אז נלך לקנות לו משהו. לקנות? למה לקנות? יש הכל. הנה לך 200 שקל, בבקשה. איך 200? אמרנו 400. ומה עם הכסף לדלק והחמישה סביך שאכלת? ביטוח בריאות, ביטוח קוסמים, טיסות לחול. איזה חול אנחנו? בטח תקווה. אם יש לך בעיה, שהסוכנת שלך תדבר איתי. אין לי סוכנת, אני עצמאי. אתה רוצה? הנה לך 150 שקל. לא רוצה? לא צריך. איך 150? כרגע אמרת 200. ומה עם הזמן שלי? זמן זה כסף. אני אתלונן עליך לאיגוד הקוסמים. אני היושב ראש. תגיד, דוקטור, מאיפה משיגים לו כבד? כבד? מאיפה משיגים קפה? זה יותר חשוב עכשיו. זוף קפה, הוא עומד למות. לא, תראה מה זה. תביא, תביא. מיליונר, מיליונר, אבל מזל אין לו. ממה הוא מת? סרטן. מחלה, ארורה. לא, לא, באמת סרטן. ישימו אותו בחדר, יפנו אותו רק מחר. כי ביני, מה את המכונת קפה הזאת? נו, רגע, דוקטור, מאיפה משיגים לו כבד? טוב, יש את הסקיני הזה שיעבוד נכון מאוד עם חוצות וינטג'ר שנייה, או ג'ינס כהה עם שלייקס. מה אתה אומר? זה נראה לי סבבה. אני לא יודע, זה קצת צבעוני מדי. אף אחד לא שאל אותך, וואקו. סליחה?
רג'י, אני לא יכולה שתדבר אליי ככה. הוא סתם צוחק, טופי. לא, אני לא צוחק. כושל האם עם אמא שלך, חתול זין? בנות, בנות. ג'פרי, תודה רבה על השלקס, הוא נראה לי מצוין, תודה. אולי תעשה איתי חזרה על הריקוד שלי לתחרות של דנסינג ריקו? נרשמת לזה? אין לנו זמן, אנחנו חייבים ללכת. אנחנו חייבים ללכת. אני מבין. לבוא לפה פצוע ולשכב על הספה, אתה יודע, נכון? לבוא לקחת בגדים להגרלה שאתה רוצה זה סבבה, אבל שאני מבקש טוב. טוב, טופי, אני עושה איתו חזרה קצרה 10 דקות ונזוז, בסדר? טוב, אני לא מתכוונת לצפות בדבר הזה. 10 דקות, מבטיח. איך, שני כלבים. תודה שבאת כל כך מהר, דוקטור. יש לך מזל שבחור עם הארמדילו ביטל. הסרת כבד, עשית פעם דבר כזה? בטח, מלא פעמים. במכללה, במקגייבר, שבלונדון, מסצ'וסטס. כן. איזה חם מדובר? אז זהו, שזה לא חיה, זה בן אדם. מה בן אדם? הניתוח. לא, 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 אני לא עובד על בני אדם, אני מוסמך אך ורק על בעלי חיים. למה? בני אדם זה לא בעלי חיים. לא לימדו אתכם את זה שם במקדייביד. לבלב אמרת. כבד. חבל. לבלב. לבלב. לעסק, דוקטור, חבל שהתקרר. כן, אוקיי. היי. כן, כבד זה בצד שמאל. כבד זה לא בצד ימין? ימין, בטח, פשוט באנגליה הכל הפוך. אנגליה. תן לי עוד יד פה. יפה. דוקטור, נחש מה הבאתי? קפסולות. כבד, ליחזקאל. אז מאיפה הבאת את זה? לונדון. יפה מאוד. חגית, תכין לי את המטופל במסדרון להשתלת כבד, ותעשי לי טובה, תתקשרי לגרמנים, תגיד להם שזה מקרה חירום. אל תדאג, כלב, יהיה בסדר. יהיה בסדר. הייתי מציע לך קפה, אבל... אין! נכון, חגית? אין קפה! הלו, משטרה? שלום, אני רוצה לדווח בבקשה על איזה קוסם חלטוריסט שמרמה כלבים ולא משלם להם. הוא נוכל, אני אומר לך, נו, הוא בכלל לא למד קוסמות, הוא עובד על ילדים בעיניים. איך קוראים לי? אני מעדיף להישאר בעילום שם. חייב, תרשום משהו? תרשומי בחר, מה זה משנה? תודה. סבבה? סיימנו, אפשר ללכת? יש עוד מוב קטן שהייתי שמח לבדוק איתך. זה בדוק יביא לי את הניצחון, שנייה. נו, זריז. טוב, בוא אליי. אני מחזיק לך בצוואר, רגל ימין קדימה, סיבובי אגן, וליהנות. אולי תהיה הפרטנר שלי בתחרות. תשאירו אותי רוקד עם חתול? תודה, לא נראה לי. טוב, זה בסדר, לא באמת בניתי עליך. אני הולך עם דיוויד. איזה דיוויד? עשייה מהשמנמן? הוא הרזה מאוד. הוא בדיוק הלך לקנות חליפה ורודה. טוב, 3 and 4. תשמע, ג'פרי, זה מוב לא רע בכלל. נכון. סליחה, אני מפריעה. טופי, מה קורה? מה המצב? מה העניינים? מה העניינים? אני כבר שעה מחכה לך. זה מוב חדש שלו, אף אחד לא יעשה את זה בתחרות. אתה אוהב חתולים. ידעתי. לא, מה פתאום? בכלל לא אוהב חתולים. היא סתם רקעתית, או טופי, אל תהיה דרמטית. דרמטית? אתה קראת לי דרמטית? אולי זה מהטבעונות. אני רוצה ללכת מפה עכשיו. טוב, ג'פרי, תודה רבה על הבגדים, ושיהיה לך בהצלחה בתחרות, אה? ביי, רג'י, ביי, קונטרול פריק. אמן, תקע לך כדור צמר בגרון, יחתו לזיים. גסה. רוצה את הכבד ממישהו? מה פתאום? קצת כבוד למתים. הווטרינר רוצה. בואנה, תאמין לי, הוא קוסם. מה? כן, אוי ואבוי לך, בחיים שלך אל תעבוד עם קוסמים. למה? מה קרה? עם איזה בן זונה אכל טוריסט אחד, לא שילם לי. אני לא באנו למקצוע הזה יותר, רג'י. אין כניסה לכלבים. אבל אנחנו משתתפים בהגרלה. משתתפים בהגרלה, כנסו. אין כניסה עם אוכל. אבל זה שניצלונים. שניצלונים, כנס. חוזרת ההגרלה, מאושרים, מאושרות, אולי יזכו בדירה, היא אולי חדשה וקצת פגומה, רק תשאירו אצלנו את המקדמה. עם שלושה קירות וגם תקרה, מבוארת קצת יותר מדי לונה, זו הדרך אל הלב, זה מחיר לעבור.
וברוכים הבאים להגרלה הגדולה. אני סיסי גולד, המנחה שלכם. ערב טוב גם לוועדה המפקחת ברשותו של רואה החשבון זובי עליכם. אז בואו ונתחיל להתקלב! חמש דירות חדשות מחכות רק לכם באזורים הכי אטרקטיביים בארץ. שעריים, באר טוביה, כפר חבד, וכמובן פנינת השרון, ראש העין. משתתפים יקרים, פרויקט מחיר למתקלב גאה לתת את הדירות הטובות והמשובחות ביותר לכם, אלו ברי המזל שתעלו הערב בהגרלה. תגידו לי, אם נניח עכשיו היפותטית, אנחנו זוכים, מה קורה? מה זה השאלה הזאת, בחר? אז אנחנו הולכים לדירה וזהו. אנחנו נגור שם בבית משלם. כן, אבל מה עושים שם? איך גרים בבית לבד? אתה קם בבוקר, משתין בעציץ. אנחנו לא משתינים בעציצים בתוך הבית. בסדר, נביא עציץ שיהיה רק לפיפי של הבוקר. לא, לא משתינים בבית. אז בשביל מה הבאנו עציץ? זה כל הקטע. אני מחכה כבר לשבת על הספה ולעשן ג'וינט כזה. אנחנו גם לא מעשנים בבית. רג'י, הכלבה שם בעסת. חברים, חכו רגע, עדיין לא זכינו בכלום. טוב, תמתינו רגע. בסדר, אבל אם נניח עכשיו היפותטית זכינו. היפותטית, אז אתה יכול להשתין בעציץ. לא, היפותטית אסור לו להשתין בעציץ. אני לא מוכן לזה. עד שיש לי בית, אני רוצה להשתין בבית כמו בן אדם. רג'י, נראה לי שכדאי שחברים שלך יגורו במקום אחר. ארבעה כלבים בבית זה גם ככה יותר מדי. ארבעה כלבים ובן אדם. מה? איזה בן אדם? חזקל. הוא כנראה יעבור לגור איתנו. חזקל, הומלס שלך? כן. הומלס? כן. בתחת שלי הוא יגור שם. נו, בשמחה, יש שם מלא מקום. שקט, כלבים. אין זונה שתיחנק מהשניצלונים. ואנחנו יוצאים לדרך. הכדורים כבר מתחממים, ואני רוצה לספר לכם שהסיכוי לזכות בדירה עומד על 1.967%. מה המספר שלנו? 30. יש לי תחושה טובה לגבי זה, צופי. יש לי הרגשה שזה שלנו. והכדור הראשון יורד אלינו. מעניין מי זה יהיה. 44. גש אלינו, מספר 44. יש, יש. יש, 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 יש. תודה, אני חלבית. לא נורא. יש עוד 4 דירות, יש לנו סיכוי טוב. ועכשיו הסיכוי לזכות בדירה ירד ל-0.962%. אבל האמונה היא זו שקובעת. רג'י, רציני עכשיו, מה יקרה אם אנחנו לא נזכה? זה יהיה בסדר, אנחנו נגור ברחוב או משהו. העיקר שנהיה ביחד, טופי, זה מה שחשוב. נגור ברחוב? לא, אנחנו נמצא פתרון. ששש, אני רוצה עוד כדור. הוא כדור מספר 82! יש! 82! אני לא מאמינה, עשינו את זה! גברת, כתוב לך 16, לא 82, התבלבלת. בבקשה, אנחנו נורא מצטערים. ועכשיו נצא להפסקת פרסומות קטנה, וכשנחזור, שעריים תפתח את שעריה, באר טוביה תמלא בארותיה, וראש העין תפקח את עיניה. מיד חוזרים. מה אתה עושה, בחר? מעשן ג'וינט. יעיפו אותנו החוצה, תעיף את זה. כולה ג'וינט, מה, תן להפיק את המתח, מה קרה? בחר, אמרו לך לא לעשן, אז קח את עצמך וצא החוצה. רג'י, תרגיע את הכלבה המשוגעת שלך. אני לא הכלבה המשוגעת שלו. טופי, עד קצת. שקט שם. שניצלונים, אתה כבר זכית בדירה, אלא לך הביתה. טוב, אני יוצא לעשן. אני הולך לחפש איזה עציץ. רג'י. כל המעבר עם החברים המעצפנים שלך לא בא לי טוב בכלל. טופי, די, יהיה בסדר, העיקר שנהיה כולם ביחד, אל תדאגי. אורייט, אורייט, אורייט. תראו מי פה, הוא בחר! מה קורה? מה קורה, הטמבל אחד? מה אתה עושה? פה איפה נעלמת? רגע, גם אתה באת עכשיו לסיבת עיתונאים? לא, לא, אני פה ב... היי, בחר. מה קורה, שירלי? טוב. מה... זה להגרלה. אתה מנחה את ההגרלה? כן, בטח. אני המנחה של ההגרלה. כלב, תיכנס לבקשה, אנחנו ממשיכים. תן לנו 2 דקות, יוחאי. תודה. מי זה יוחאי? מי זה יוחאי? שיכינו לי את הפלטת שניצלונים כמו שביקשתי, תודה. מי אתה? מסכן. אלצהיימר מגיל כזה.
טוב. טוב לראות אותך. בחר, גם אני שמח לראות אותך. עם 3 קילו קוק, גם אני הייתי שמח לראות אותך. בלוויציו? כן, ומה אתה עושה פה? אני משתתף בהגרלה. גם אני, שיהיה בהצלחה. תודה. לפחות יהיו בשורות טובות ביום הקשה הזה. קשה? אל תגיד לי שלא... זהו, זה נגמר. לא הצלחתם? לא הצלחנו, צביקה. ניסינו כל מה שיכולנו, אבל הלך כפות. כל היה רקוב בפנים, מלא קורוזיה. אוי, דוקטור. אני עוד חשבתי שיש סיכוי, פתחנו, סגרנו, החלפנו כל מה שאפשר. בסוף הגיל הסט שלו. אני בטוח שעשיתם כל מה שאתם יכולים. עשינו כל מה שיכולנו, צביקה. ישרנו לגרמנים אפילו. אני לא יודע, אולי לא עשינו מספיק. יכול להיות שלא עשינו מספיק. אני גרה ברחוב. די, טופי, יהיה בסדר. מקסימום צביקה יסדר לנו איזה קרטון קינגס, איזה רק שלנו, נשקף תחת כיפת השמיים. מה קורה? כמה נשאר? זהו, כדור אחרון. מה קרה, צביקה? חזקאל מת. מה? ואנחנו עוברים אל המספר האחרון שיחתום את ההגרלה. מעניין איזה מספר הוא יהיה. 22? 46? 1? 7? 9? תגידו, החדרים זה לפי גודל, נכון? אם אני דני ענק, אני מקבל את החדר הכי גדול שיש. אנחנו אמרנו שאנחנו במאסטר בדרום, עכשיו דני ענק. 43. טופי, עם כל הכבוד, אז אנחנו היינו פה לפנייך. הוא צודק, טופי, הם באמת היו קצת לפנייך. 61? אוקיי. נראה לי שכל הרעיון הזה כבר לא בא לי טוב. מה? למה? למה? אתה תגור עם החברים שלך ועזוב אותי בשקט, אני הולכת. אבל למה? למה? 14! קודם כל, החתול האידיוט שלך מדבר אליי מסריח ואתה לא מתערב, אחרי זה החברים המטומטמים שלך עושים ממני צחוק. אני לא צריכה את זה. טופי, את סתם דרמטית עוד פעם. אולי תוכלי קצת שניצלון אם תרגי. מספר 30! תאכל אתה שניצלונים! לא! בולבולה לזכה בדירה! אתה יכול לקחת את הבית הזה ולדחוף אותו? החיים לא התייחסו אליי ככה. ביי, רג'י. מי זאת? הכלבה המשוגעת שלו. היסטוריה! בפעם הראשונה בתולדות ההגרלה זוכים 3 כלבים ומקבלים את הזכות להיכנס לדירה. מה אתם מרגישים ערב מיוחד ומהמם זה? תודה, זאת זכות גדולה, נראה לי. טופי, חכי רגע, טופי! אם מישהו צריך פה כלב להפקות, דברו איתי. הכובע עבד, יחזקאל! תעשה חיים שם למעלה. כמה נהדר וכמה מפתיע, רק אצלנו בהגרלה. אז תודה רבה לכולם, ותודה רבה לוועדה המפקחת. תודה רבה לבנות להקת המחול, שפו. אני הייתי סיסי גולד, ותזכרו תמיד. אנשים טובים, כולם שווים. נוהגים פה לכל התושבים. זו הדרך, אל הלב זה מחיר. לא משלם לכלבים, אה? אתה קוסם בכלל? אני יושב ראש איגוד הקוסמים. תראה קסם שנראה בעיניים. אני צריך בשביל זה שתשחררי לי את האזיקים.